אז עצמאים בארבע עיניים, בשיחה כנה על מה זה להיות עצמאי בישראל, הקשיים, אתגרים, הזדמנויות וסיפורים אישיים. פרק 1, חלק שני. לא, הוא לא עוזר, הוא רק לוקח. הוא רק לוקח. אוקיי, אז טוב, אז אני אציג את עצמי, אז אני עורך דין ניקולאי מיינץ, אני עורך דין במקצוע כבר יותר מ10 שנים, ואני הרבה מאוד שנים הייתי יועץ משפטי לחברות אשראי, לגופים פיננסיים, ומה שאני עושה עכשיו, אני יועץ משפטי לעסקים, כי אני איזשהו שלב הבנתי, שיצאתי לעצמאות, למרבה הצער, יש המון עורכי דין, אבל אין באמת עורכי דין שמבינים מה זה עסק, שמבינים לא רק מהשיקול המשפטי, אלא גם מהשיקול העסקי, שיודעים להסתכל על העסק בצורה הוליסטית, לא רק כעורך דין, או כמישהו שמבין בחוק, אלא גם מישהו שמבין ברצון של בני אדם, בצרכים העסקיים שלהם, להבין, אוקיי, לעשות סקר סיכונים של, אני עכשיו מרוויח רק 100,000 שקל, אז מן הסתם אני לא יכול עכשיו להוציא 50,000 שקל כל חודש על עורך דין, אז צריך להתאים את זה, וזה הרגשה שהייתה לי מאוד מאוד חסרה אצל אנשים, שהם חושבים רק משפטים, אז תקשיבו, אני אומר, נכון, שתמיד עדיף שיהיה לך הסכם עם עובדים, 10 עמודים שמכסה את הכל, אבל אין מה לעשות, עסק שהוא בצמיחה, צריך לקחת את זה בחשבון, אז לפעמים צריך לקחת ולהתאים את המשפט, כי הרי בסופו של דבר המשפט, הוא נועד לשרת איזושהי מטרה עסקית, ולא להפך, אותו דבר. ולפעמים יש הרבה מוטויות שאנחנו חושבים שאנחנו עובדים בשביל המטרות. לא, משפט זה בדיוק כמו ראיית חשבון, כמו זה שיווק. בסופו של דבר, המטרה זה לאפשר לעסק לצמוח. ואם העסק, ואני כעורך דין לא מצליח לעשות את זה, כי אני לא מציב מטרות ריאליסטיות, כי אני לא חס לעסק, כי אני לא חושב את הסיכונים המשפטיים. יכול להיות שלמצב שהעסק נמצא, הוא צריך כרגע חוזה מאוד סטנדרטי, שאני יכול לתת הערות, ובעוד שנה, שנתיים, שהעסק יגדל, שכמות הלקוחות שיגדל, אפשר יהיה להתקדם למשהו. וזה מה שאני עושה. אוקיי. ואני מלווה עסקים, מרגע של הקמה עד לפירוק. מבחינת של כל מה שקשור לחוזים, כל מה שקשור לבחינת דיני העבודה, אני גם עושה לא מעט ייצוג בבית המשפט, בתביעות ובחדלות פירעון. ואגב, משם בא הרעיון, כי בסופו של דבר אני הבנתי שמה שעזר לי להיות העורך דין הכי טוב, מה שנקרא, ולהצליח במה שאני עושה, זה לא דווקא כמה פסקי דין אני קראתי, או כמה אני מתמצא, אלא ההבנה של התהליכים, ההבנה של האנשים על ההיגיון. כי בסופו של דבר הבנתי כי מה שחשוב, ומה שיגרום לצד השני להגיע איתך להסכמות, זה לא דווקא שאתה תנצח ותקבל פסק דין, אלא דווקא ההבנה של האנשים, מה שמניע אותם, ומה הם יכולים ומה הם לא יכולים מבחינת העסקית. וברגע שהבנתי, אני הצלחתי ליצור המון הזדמנויות, ואני יכול להגיד לך, אני הייתי מתעסק עם המון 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 חייבים, וחצי מהאנשים האלה, שהיו חייבים לכסף שאני הייתי תובע אותם, הייתי מוציא להם את הקיש, כי הפכו להיות הלקוחות שלי. למה? כי אני הבנתי אותם. אני הבנתי אותם מה הבעיה, ואנשים שאומנים, שהם מוכנים, אני גם, ההסדרים שאני עשיתי איתם, היו הסדרים כאלה, שבאו לטובתם. שאמרו, אוקיי, עכשיו אתה לא משלם, אז בואו נעשה משהו ביחד. היה לנו אפילו, אתה יודעת, איזושהי חברת נגרות, שלא יכולה לעמוד בחור. ואמרתי, אין בעיה, אנחנו כרגע משפצים משרדים. בואו, נעזור אחד לשני. וזה לקוח שמבחינתי, הרווחתי לכל החיים. וככה העסק שלנו בזמנו צמח. כי אנחנו לא הסתכלנו רק על המספרים, אנחנו הסתכלנו קודם כל על אנשים. כי בסופו של דבר, וזה משהו שאתה אמרת לי בזמנו באחד הפגישות שלנו, ואני מאמין בו 100%, שעסקים עושים עם אנשים. תמיד. זה משהו שהולך איתי כבר מהימים שלי, בקריירה שלי כסחירה, מוויינט ובניהול של חברת האינטרנט האחרונה שניהלתי. בסוף אתה פוגש אנשים, ואני רוצה לייצר מולם סיטואציה של win-win situation, כזו שהשיתוף פעולה שלי איתם עוזר להם, עוזר לי. היה לי לא פעם ולא פעמיים, מקומות של דיונים והסכמים של שנתיים, בסופו של דבר שהבנתי שאין פה win-win situation, ביטלתי את ההסכם, שיתוף פעולה, לא משנה כמה הוצאות היה על ההסכם הזה, וכמה זמן הושקע, אם בסופו של דבר אין בצד השני מישהו שנהנה בדיוק כמוני, אין סיבה לעשות את השיתוף פעולה הזה. נכון. עכשיו בוא נדבר על האתגרים
נכון, האמת שהייתה לי שאלה, כן. ואני ממש, זה מבאס אותי לשאול אותה,